שלום, אני דנה ישראלי, ברוכים הבאים לסטודיו שלי. אני רוצה היום להראות לכם איך אני מצפה העיל בבד. אנחנו נתחיל בהוצאת הגזרה ואחר כך בעטיפה שלו. אני מסרטטת את הצורה של העיל על הנייר, אני מגלגלת אותו ומסרטטת לאט לאט עד שאני מקבלת את כל הצורה. אני גוזרת את הגזרה, אני משאירה מהצדדים 2-3 סנטימטר, וכאן בחלק המעוגל אני גוזרת בדיוק. כשאני מסיימת לגזור, אני בודקת את עצמי לפני שאני ממשיכה הלאה, שבאמת הגזרה מתיישבת יפה מסביב לעיל. מצוין. אני מחברת את הבד לגזרה, כמובן שגייצתי קודם את פיסת הבד הזו, וגוזרת בדיוק מסביב. אז ככה זה נראה אחרי שגזרתי. אני מוציאה את הסיכות וגוזרת בסימון שעשיתי קודם. וכעת את הגזרה החדשה אני אגזור על מפל, שזה פלסטיק קשיח שאפשר למצוא סוג של שקף, אפשר למצוא בחנויות כלי כתיבה. אני הולכת להצמיד עכשיו את המפל אל הבד. אני עושה את זה בעזרת דבק ספרי. כדאי לעשות את זה במרחק של 20-30 סנטימטר. ועם מעט דבק. אני אתן לזה רגע להתייבש לפני שאני מצמידה את הבד. זה ייתן לנו עבודה נקייה בלי רטיבות של הבד. עכשיו אני את הצדדים אעטוף עם הבד, אדביק עם דבק חם כדי שיהיה גימור יפה. אני אגזור את זה קצת יותר קרוב, משהו כמו סנטימטר וחצי זה מספיק. ואני מדביקה עם מעט דבק חם, זהירות על הידיים. ואותו דבר בצד השני. ועכשיו אני אצמיד את העיל לבד, מעט דבק חם לכל האורך, ומצמידה אליו את הקו הישר. ועכשיו דבק חם רק על העיל, על קצוות העיל, בשני הצדדים, בעיגול וגלגול. שוב מדביקה מעט ומגלגלת. עכשיו הבד והמפל מוצמדים לעיל, אבל כמובן שזה לא נראה טוב בקצוות. אני לוקחת מספריים וגוזרת את זה שזה יהיה צמוד לגמרי למתכת. ככה זה נראה. ועכשיו אני מתחילה לצפות את הפס התחתון והעליון עם סרט אלכסון יפה שבחרתי ודבק חם. שוב אני משתמשת עם מעט מאוד דבק חם. טוב, אפשר גם להדביק מי שרוצה בפס האחורי, אבל זה באמת לא חובה. אני גוזרת. ואני אתחיל להדביק גם מלמעלה בסרט אחר.
אוקיי, גם כאן אני גוזרת קצת יותר. מסיימת בצורף. זה הכל, העיל שלנו מוכן. עכשיו כל מה שנשאר זה לפתוח מעט את הקפיץ ולהכניס את הנורה. אז אני מקווה שנהניתם מההדרכה, ואתם מוזמנים להמשיך לעקוב אחריי בבלוג ובפייסבוק, וכמובן בספר החדש שלי, סדנה פרטית עם דנה ישראלי, שיש בו המון רעיונות מקסימים והשראה